חמודים שלי, מה שלומכם? אנחנו היום נעשה יצירה משותפת שקשורה לשמחת תורה. את סוכות סיימנו, אבל בכל מקרה את שמחת תורה חשוב לציין. אז מה בעצם נעשה? אנחנו נצייר ונעשה דגל בעזרת כמה חומרים שאני בטוחה שיש לכם בבית. אנחנו צריכים דף חלק שאותו נרשת, אנחנו צריכים שיפוד מעץ, או אם אין שיפוד מעץ, פשוט למצוא מקל כלשהו. אנחנו צריכים נייר צלוטייפ בשביל שנוכל לחבר את המקל לנייר, ואנחנו צריכים טושים, צבעים, לבקיות, כל מה שיש לכם בעצם בבית. אז אנחנו בעצם ניקח את הנייר, נצייר עליו מה שאנחנו רוצים, איך שאנחנו רוצים, מהדמיון שלכם. אחרי שאנחנו נצייר, אנחנו נחבר בעצם את המקל לדף, כדי שיהיה דגל. אני אראה לכם מה אני ציירתי, הדגל שלי. הדגל שלי הוא דגל שציירתי עליו ספר תורה, אבל אתם לא חייבים. כתבתי פה בצד שמחת תורה, חיברתי את זה למקל שמצאתי בגינה, והנה, איך אומרים? הדגל שלי מוכן. אתם יכולים לשחק איתו, להניף אותו, מה שאתם רוצים. נשמח אם תוכלו לשתף אותנו בעבודות שאתם עשיתם. ביי חמודים, נשיקות.